בוקר טוב, כולם נוכחים, אני מניחה שכן, אנחנו נתחיל, המאחרים הצטרפו אלינו, שלום רב לכנס וברוכים הבאים לכנס השנתי השלישי של חטיבת וידרה לספנות ונמלים. במרכז לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית באוניברסיטת חיפה. פרופסור נפתלי וידרה הקים בשנת 1969 את המכון, את מכון וידרה, לחקר הספנות והתעופה. המכון עבר בשנת 1987 לאוניברסיטת חיפה, וכיום עומד בראשו פרופסור שאול חורב. עם כניסתו של פרופסור חורב לתפקיד, הוחלט להסיר את חקר התעופה ולהתמקד בחקר הספנות והנמלים. הצטרפו אלינו היום חברים רבים ובכירים בעבר ובהווה, בארגונים שונים הקשורים למרחב הימי, בני משפחתו של פרופסור וידרה, וכן משתתפים נוספים רבים. לכם אני מבקשת להודות על השתתפותכם ולאחל לכולנו כנס פורה ומעניין. שמי אורי לבנה, אני בוגרת התוכנית ללימודי תואר שני בביטחון לאומי ואסטרטגיה ימית, המחלקה ליחסים בינלאומיים, בית הספר למדעי המדינה, מלגאית המרכז לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית ויועצת סביבתית, ואנחה את הכנס היום. ברצוני להקריא שורה מתוך המאמר ספנות ישראלית לאן, שנכתב על ידי דוקטור אריה רונה, אריה גביש וזאב לשם. משחר ימי האנושות, היוותה הספנות נדבך משמעותי בקשרים בין מדינות. קשרים מסחריים, כלכליים, ביטחוניים ועוד. והיא מקבילה ומשיקה להתפתחות האנושות. הספנות תמשיך להוות את הדרך המשמעותית לקשרים בין מדינות, ותמשיך לצעוד בד בבד עם התפתחות האנושות. הספנות תמשיך לשמש נדבך חשוב בחוסן הלאומי של המדינות בעולם, ומרכיב חשוב בעוצמתן הלאומית. כ-90% מהסחר של המשק הישראלי מתבצע דרך הים, וכפועל יוצא מכך, יש לשמר אותו ולפתח ולהמשיך לחקור תחום זה. כנס זה יעסוק בעידן השינויים הגלובליים במרחב הימי, וזאת ממגוון נקודות מבט. ניגע במגמות גיאו-אסטרטגיות והשפעת מלחמת רוסיה-אוקראינה על הספנות העולמית, בהווה ועתיד הספנות וכן בתחום הסביבה והטכנולוגיה. בהמשך לכנס שהתרחש בשנה שעברה ועסק במוכנות ובהתמודדות עם אירועי חירום אזרחיים, נשמע הרצאה על היערכות מדינת ישראל להגנה על הסביבה הימית לאור האתגרים הרבים. אני מתכבדת להזמין את פרופסור שאול חורב לשאת דברי פתיחה. פרופסור חורב הינו ראש המחקר לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית וראש חטיבת וידרה. פרופסור חורב שירת במגוון תפקידים בכירים בחיל הים ובשירות המדינה, כולל סגן מפקד חיל הים וראש הוועדה לאנרגיה אטומית. פרופסור חורב עומד בראש המרכז משנת 2016. שאול, בבקשה. תודה רבה לכולם. נציגי משפחת וידרה, יעל וידרה ביתו, עופר סמנכ"ל במשרד התחבורה, יש פה לשעברים שהיו במשרד התחבורה וברשות הנמלים, ואנחנו מאוד שמחים שהגעתם לכנס הזה. אני כמה מילים מנסה לגעת בנקודות העיקריות, ואי אפשר בלי לפתוח ולציין באמת מספר מילים לגבי נפתלי וידרה, נפתלי היינץ וידרה. אני כל פעם נפעם מזה שאני שומע שאנשים שהגיעו בשנות ה-30, 33 מגרמניה, עם רקע שהוא כמעט אפס בנושא של ספנות ונמלים, יותר לכלכלה, כי הוא היה דוקטור בנושא הזה, התחיל בפעילות פה שלמעשה הקימו יש מאין את כל מה שהיה קשור לצי הסוחר הישראלי ולנמלים. ואפשר לראות פה באמת את התמונה ואת הקשר של נפתלי וידרה לאוניברסיטה, כפי שיעל בוודאי תספר את זה, שעל לפני שהוא נפטר, הוא עוד הספיק את המכון להעביר אותו לאוניברסיטת חיפה, ועד שאני קיבלתי אותו, ניהלו אותו פרופסור יהודה חיות ואחרים בצורה יפה, ואני חושב שלמען לזכור את השמות של אלה שבאמת ייסדו את הדבר הזה, ראוי לפתוח ולהגיד את הדבר הזה. אתם יכולים לראות שהיום תחת המרכז שלנו, ואני חושב שזו סינרגיה יפה, יש לנו פה מספר או קתדרות או מרכזים או חטיבות בנושא הזה, שחטיבת וידרה לחקר ספנות ונמלים
היא אחת מהם, והיום אנחנו באמת מקדישים לה את הכנס בדברים האלה. ואלה הייעוד והתפקידים של אותה חטיבה, כי נשאלתי פה באמת במה אנחנו עוסקים. אורי, שהיא מנחת היום הזה, מתלמידת תואר שני, ששם בין היתר מגיעים אלינו גם תלמידים שהם ממוסדות שבהם עוסקים בספנות, כמו צים, כמו מקומות אחרים, ואחד מהדברים שאנחנו עושים בהיבט הציבורי זה באמת ימי עיון בנושאים של ספנות ונמלים, ולתרום ללימוד, למחקר ולמודעות בנושא של ספנות ונמלים. חלק מעבודות הגמר שהסטודנטים עושים הם בתחומים האלה. אלה הדברים העיקריים שהתמקדנו בהם בכנס הזה, אני חושב שאורי ציינה אותם, ואני רק כמה היבטים כדי באמת לעטוף את כל הכנס הזה, ירצה לציין מה שבאמת ייחודי לשנה הזאת. אז קודם כל יש דעיכה של מגפת הקורונה, הייתה מלווה בעלייה של ביקושים רבים ועיכובים בשרשרת ההספקה הגלובלית. אני חושב שאפשר היה ממבט מהאוניברסיטה להסתכל על הנמל ולהבין את זה. המערכה הצבאית בין רוסיה לאוקראינה היא עדיין לא רואים את סיומה, אבל יש לה השלכות באמת על הכלכלה העולמית, כולל כל מה שקשור לנושא הסנקציות בנושא הזה שהוטלו ויוטלו. יש את החיזוק של נאטו שעמדה, כפי שאמר הנשיא טראמפ, בתור ארגון שאין לו תוחלת, היא מחזקת את עצמה, בעיקר הארצות המזרחיות מרגישות מאוימות פה, ויש תהליך של הצטרפות של שוודיה ופינטלנד, עדיין לא הושלם, השכן הטורקי מלמעלה עושה את הבעיות האפשריות שאפשר, אבל עקרונית הייתה הקבלה ועכשיו צריך להשלים את התהליך הזה. יש החרפה במערכת היחסים בין ארצות הברית לסין, ואנחנו רואים את זה בכל הניסיונות לגבש חזיתות בדרום מזרח אסיה כנגד סין. וזה באמצעות אותו balancing strategies שעושים את זה יחד עם מדינות נוספות, ואני חושב שיש איזו השפעה גם כן על האזור. איראן, כל הנושא של ההסכם הגרעיני, כן יסליחו, לא יסליחו, עצרו את זה כרגע ולא נראה שיש איזה איזשהו מועד סיום. הסכסוך טורקי-יווני-קפריסאי ממשיך, למרות שטורקיה ויוון בעלות ברית בתוך נאטו בארגון הזה. לבנון, המשבר הפוליטי והכלכלי נמשך, ואני ציינתי התקדמות במסע ומתן, למסע הממשלה ישרה, אבל צריך להשרר את זה סופית בעוד כשבוע-שבועיים, את ההסכם בין שתי המדינות. לא נאמר האם זה הסכם היסטורי או לא, אבל בוודאי שיש לו משמעות. והדבר החשוב ביותר, אני חושב, זה תופעות טבע חסרות תקדים, שאנחנו רואים גם באירופה וגם מקומות אחרים, ששינוי אקלים בכדור הארץ, תוצר של הפעילות האנושית, ואנחנו גם כן נקצה לזה. לעטוף את זה בגדול, אם אנחנו מסתכלים, ומה שמצוין פה באחוזים, זה נושא של צמיחה בשנת 21 לעומת שנת 19. ומה שאנחנו יכולים לראות פה, שיש ירידה בכל המקומות סביב כדור הארץ בנושא הזה. זאת אומרת, ירידה בצמיחה העולמית שנובעת מהסיבות, אני חושב שחלק מהם נעבור עליהם. אם ננסה להסתכל על הנושא של מה קורה בהיבט של הסחר, רוסיה, אוקראינה, ומי אלה שצורכות בעיקר את הסחר הזה, שזה סין, מה שמצוין פה באדום, ארצות הברית, מה שמצוין פה בכחול, בהיר, והאיחוד האירופי, אנחנו רואים את הירידה גם כן שישנה פה בנושא הזה, אם כי בייצוא מרוסיה, מה שאנחנו רואים שעדיין, וזה נכון עד אפריל, באירופה עדיין רוסיה מייצאת, אם כי אני מניח שאם נסתכל היום כבר נראה את המספרים האלה יורדים דרמטית, בארצות הברית כמובן שאין שום דבר, ואת הנושא של יבוא מרוסיה. אם אנחנו נסתכל על הנושא של הסחר העולמי בהיבטים של ערך לעומת הנפח עצמו, מה שאנחנו יכולים לראות זה במילה אחת שיש התייקרויות בכל הדברים, כמובן שבקורונה הייתה איזושהי נפילה פה בדברים האלה, אבל אנחנו יכולים לראות את ה-value לעומת הווליום פה, שהווליום כמעט ולא השתנה, אבל הערך עלה פה בהרבה. וכשמישהו מסתכל על אותה מעצמה שנייה לארצות הברית, סין, מה שאנחנו יכולים לראות פה שמאזן הסחר שלה, אם כי בתנודות מסוימות עדיין ממשיך להיות, לא עדיין ממשיך להיות חיובי בהיבט הזה, ואנחנו על סף
רצון, כנראה יאושר, של שי להיבחר לקדנציה שלישית, שזה באמת דבר שהוא משמעותי. הדבר הנוסף פה זה הנושא של אותם, אם אנחנו מנתחים את ה-choke points, את אותם נקודות משנה, כשהן משפיעות מאוד על הסחר, וכל מי שמסתכל על אלה שרוצים לשלוט או להפסיק או לפגוע בסחר העולמי, יש פה ניתוח שעושה את זה אחד בהיבטים שהם של תופעות טבע, כמו טמפרטורות גבוהות, הצפות, סערות, הייז ופוג, השני בהיבטים צבאיים, שזה גם כולל את ה... ונשמע גם על הנושא של הסייבר, הפיראטיות ירדה וכן הלאה וכן הלאה, במצרים השונים. ואם אנחנו נסתכל פה באזור שלנו, אז כמובן שהמצרים הטורקיים הם באדום, זה שיטת הרמזור, האדום מציין פה את המצב שהוא חמור יותר, אבל אנחנו לא צריכים רק להסתכל לשם, אלא אם אנחנו מסתכלים על באבל מנדב, שזה אחד משלנו פה בנושאים האלה, או תעלת סואץ, אז גם כן יש פה את הסיכונים האלה, אמנם זה היה בתוצאה, האברגיבן ידברו עליה, באוגוסט עוד אז אני נתקע שם לארבע שעות, אבל זה בהחלט יכול להיות גם כן מטרור עצמו. זאת אומרת, כדי לעטוף את כל הדברים האלה, אני ניסיתי לתת איזושהי תמונת מצב גלובלית, שאני חושב שלאחר שיעל תדבר והמושבים השונים יתחילו לדבר על הנושאים האלה, אתם תמצאו את הביטוי, אולי קצת ברמת המיקרו, אבל תמצאו את זה באותן תופעות שאני ניסיתי לעמוד עליהן בהתחלה ולציין אותן פה בתור מה אנחנו יכולים להגיד שהשתנה, ואחר כך אנחנו נראה את זה בתרגום למושבים השונים, איך זה מצא את ביטויו. תודה לכולכם שבאתם. ואני מעביר בחזרה את ההנחיה לאורי. אני מתכבדת להזמין את גברת יעל וידרה, ביתו של דוקטור נפתלי וידרה, לשאת דברי פתיחה בשם המשפחה. בוקר טוב לכולם, ברכות מיוחדות לפרופסור שאול חורב שמכבד אותי בהשתתפות בכמה מילים בכנס וידרה השלישי. תודה נוספת לשאול על הקמת החלל הקטן במכון על שמו של אבי, שאני מקווה שהוא יהיה גמור בקרוב. פרופסור נפתלי וידרה, למי שעוד לא יודע, שלא זוכר, היה אדם בעל חשיבה יצירתית בכל נושא שהתעמק בו. לאורך חייו ופועלו, פניו היו אל העתיד, ותמיד הביא לפיתוח, חידוש והקמה חדשה בדייג, בהקמת צים, ברשות הנמלים, באוניברסיטה, ובמכון הספנות והתעופה. אני מניחה שאילו היה חי כיום, היה גאה בכל מה שקורה בעידן זה, בסייבר, ברפואה, במדע, ובכל שאר הדברים שקידומם מאתגר. היות ואני אופטימית, אני לא אכנס להערות מה היה מאכזב אותו במדינתנו, שהיה אחד מאלה שתרמו רבות בהקמתה. מאחלת לכולכם כנס מעניין ומרתק. תודה רבה, יעל. כעת אני שמחה להזמין את עופר אלישר, סמנכ"ל כלכלה ואסטרטגיה במשרד התחבורה. עופר ליווה את נושא הנמלים במשרד במשך כ-14 שנים, ואני מזמינה אותו לשאת מספר מילים לגבי רפורמת הנמלים ונושאים אסטרטגיים אחרים. בבקשה, עופר. שלום לכולם. גברת יעל וידרה, פרופסור שאול חורב, אורחים יקרים. תודה רבה על ההזמנה. ההזמנה הייתה אתמול בצהריים, אז ככה הייתה אמורה להיות כאן המנכ"לית שלנו, מנכ"לית משרד התחבורה, אבל היה לה איזשהו משהו חשוב, והיא שלחה אותי, אז אני מרוויח מזה, ויכול להיות שאתם תרוויחו מזה, כי אני במשך הרבה שנים התעסקתי בנושא של נמלים במשרד התחבורה,
ומוניתי לפני כחודשיים להיות סמנכ"ל כלכלה, תקציבים ואסטרטגיה, שזה אומר שבמקום להתעסק רק בנמלים, עכשיו אני צריך להתעסק בכל התחבורה, אבל עדיין יש לי פינה חמה בלב לנושא הנמלים, ויש לי כאן איזושהי מצגת קצרה על הנושא של הרפורמה בנמלים, שאני אחלוק איתכם. אז ככה, כמו שאנחנו יודעים, יש לנו פה שיעורי גידול מאוד מאוד גדולים בתנועת המטענים. יש לנו 3% בתנועת המטענים בשני עשורים, ותנועת מחולות יש לנו 4% גידול בשנה. התוצר שלנו גדל בצורה מאוד מאוד גבוהה יחסית לכל המדינות המפותחות, וזה יוצר לנו ביקושים מאוד מאוד גדולים בתחום התחבורה בכלל ובתחום הספנות והנמלים בפרט. ולכן אמרנו שאנחנו חייבים לעשות רפורמה בנמלים, כי אנחנו רוצים לעשות כמה דברים. אני מדבר איתכם על לפני 20 שנה שהתחלנו, אולי אפילו יותר. ואנחנו רצינו לעשות כמה דברים, וביניהם, בין הדברים העיקריים, זה רצינו לייעל את ענף הנמלים, רצינו להעלות את רמת השירות, ורצינו לספק, קיבולת נמלית מספקת לביקוש ההולך וגדל. אז מה עשינו בשביל הדבר הזה? אמרנו, בוא ניצור מבנה ארגוני חדש. במקום שיהיה לנו מונופולים, במקום שיהיה לנו מונופול, יהיה לנו כאן תחרות, יהיה לנו מבנה מתאים לנעודד תחרות. מצד שני, נשמור על האינטרס הציבורי כמה שאפשר. זאת אומרת, יש איזושהי נקודת אופטימיזציה. בנושא הפיתוח הנמלי, אז אמרנו, אוקיי, בואו נפתח קיבולת מספקת למטענים שמגיעים לארץ ויוצאים מארץ, וגם נספק קיבולת לאוניות הגדולות לפי מה שקורה, שבהתאמה למה שקורה בעידן הגלובלי. אז עשינו רפורמה יחד עם כל בעלי העניין במשק הנמלי, כן, עם כל חברות הנמל, רשות הספנות והנמלים, משרד האוצר, אנחנו, לשכת הספנות, המשתמשים, לשכת הספנות הישראלית, חברות הספנות, חברת נמלי ישראל, כל מיני תאגידים מורשים בנמלים, כמובן שההסתדרות, התאחדות התעשיינים, איגוד לשכות המסחר ועוד ועוד בעלי עניין רלוונטיים. ועברנו אבני דרך רבות, והמרכזיות שבהם, התחלנו ב-2005 בשינוי המבנה הראשון, שבהם פירקנו את רשות הנמלים, והקמנו את רשות הספנות והנמלים כרגולטור, הקמנו את חברת נמלי ישראל כמחזיקה ומפתחת את הקרקע, והקמנו 3 חברות נמל שיהיו המפעילות. קודם כל, הפירוק הזה נתן לנו סדר במי עושה מה. אוקיי, יש מישהו שמתמחה בנדלן, יש מישהו שמתמחה ברגולציה, ויש מישהו שמתמחה בהפעלה. ב-2006, ביחד עם חני, עשינו תוכנית אב לפיתוח נמלי הים. פיתוח מסופי מחולות, כי זה הדבר העיקרי בנמלים, אבל לצד דברים אחרים. ב-2007 הייתה החלטת ממשלה לפתח נמלי ים חדשים. ב-2010 עשינו רפורמה מאוד גדולה בתעריפים, ככה שהם יהיו, יסלקו את כל העיוותים הכלכליים שהיו לפני כן, ואני רוצה להגיד שיש פה ושם דברים שאנחנו צריכים לתקן, אבל הם לא במהות. המהות הייתה ב-2010 לתקן את התעריפים ככה שהם ישקפו את עלות מתן השירות ולא דברים אחרים כמו ערך מטען ודברים אחרים. בשנת 2011 החלטנו החלטת ממשלה להאיץ את קידום תוכניות המתאר לנמלים החדשים. ב-2013 אושרו התוכניות הסטטוטוריות. ב-31 בינואר 2013 הפרטנו את חברת נמל אילת כסנונית ראשונה להפרטה הבאה ולכל המבנה החדש. ב-2015 התחלנו לבנות את מסופי הנמלים החדשים, נמל המפרץ ואת נמל הדרום באשדוד ובחיפה.
ב-2019 מסרנו את הנמלים, את השטחים שהיבשנו, שחני ייבשה, כנמלים חדשים בנמל המפרץ ונמל הדרום, לשני זכיינים, זכייני BOT. BOT זה שיטה שבה עם הזכיין מקבל את הקרקע, הוא בונה לפי תוכנית התפעול שלו את השטח העליון, את הסופרסטרקצ'ר מה שנקרא, מביא את המנופים, מביא את המנופים ואת הציוד שלו, ומקבל את ההפעלה למשך הרבה מאוד שנים, 25 שנה. וב-2020 החלטנו על הקמת חברות בנות של חברת נמלי ישראל לתעבורה ימית, זאת אומרת, כל ההכנסה וההוצאה של האוניות תעשה בצורה שוויונית לכל המפעילים בכל נמל, נמל אשדוד ונמל חיפה. ב-2021 התחילה הפעילות של הנמלים החדשים וחברות התעבורה הימית. ב-2022 אנחנו בתהליך, עומדים לסיים את תהליך הפרטת חברת נמל חיפה. וככה איזשהו תרשים סכמטי, אם לפני כן, לפני הרפורמה בנמלים, ב-2004 היה לנו מנהל ספנות, שהוא היה רגולטור והייתה רשות הנמלים, שגם פיתחה את המקרקעין וגם הפעילה את הנמלים, אז אחרי הרפורמה יש לנו את הרשות הספנות והנמלים שהיא הרגולטור, יש לנו את חברת נמלי ישראל שהיא אחראית על פיתוח והחזקה של מקרקעין, בעצם זה הלנדלורד, והם מזכירים את זה, את המקרקעין, וחברת נמלי ישראל היא חברה בבעלות ממשלתית מלאה, ששומרת על האינטרס הציבורי שהמקרקעין יישמרו בידי המדינה, והיא מזכירה את המקרקעין למפעילים, לחברת נמל חיפה, חברת נמל אשדוד, חברת נמל אילת, חברת נמל מספנות ישראל, ונוספו עוד תאגידים, תאגידים מורשיים. אחרי השלמת הרפורמה, אז יש לנו באמת את חברת נמלי ישראל, שהיא מפתחת ומחזיקה את המקרקעין, היא נותנת גם את השירותים של הכנסה ושל ההוצאה של האוניות, הניתוב, הגרירה, הקשירה, דרך תעבורה ימית חיפה ותעבורה ימית אשדוד, ויש לנו מפעילים שמתחרים זה בזה, חברת נמל בחיפה, יש לנו חברת נמל חיפה, היא מפעילה ממשלתית בתהליך הפרטה, SAPG, מפעילת נמל המפרץ שהיא פרטית, חברת נמל מספנות ישראל שהיא מפעיל פרטי, תאגידים מורשים נוספים באזור, בנמל אשדוד יש לנו את חברת נמל אשדוד שהיא מפעילה ממשלתית, ויכול להיות שבהמשך היא גם תופרט, זה המודל, HCT, הדרום קונטיינר טרמינל, בנמל הדרום, מפעילת נמל הדרום, חברה נכדה של MSC, תאגידים מורשים נוספים, ויש לנו באילת, חברת נמל אילת שהיא כבר מפעילה פרטית. אז לסיכום, הנושא של הפעלה דרך המגזר הפרטי, שהוא יעיל יותר, והוא מסתכל, שהוא בסך הכל יעיל יותר ונותן תועלות שחופפות אינטרסים לאינטרס הציבורי, כי הם נותנים שירות יותר טוב, יודעים להפעיל בצורה יותר טובה. אז חברת נמל המפרץ היא פרטית, חברת נמל הדרום היא פרטית, חברת נמל חיפה היא ממשלתית ותהליך הפרטה, חברת נמל אשדוד היא ממשלתית ובטווח ארוך כנראה היא תופרט, נמל אילת תופרט ב-31 בינואר 13, בחברת נמל מספנות ישראל היא פרטית, ממגורות חיפה מפעיל פרטי, ממגורות אשדוד מפעיל פרטי, ואנחנו רואים שהמודל פה הוא מודל של תחרות, ומצד שני שמירה על האינטרס הציבורי בנושא של המקרקעין. לסיום, יש כמה, אנחנו מדברים על רמה אסטרטגית, אז יש כמה נושאים שאנחנו מטפלים בהם ברמה אסטרטגית, שהעיקרים שבהם זה ככה. קודם כל, הנושאים של האקלים והסביבה, אז יש לנו באקלים וסביבה שני עניינים. אחד, אנחנו רוצים להפחית פליטות ולתרום לאיכות הסביבה, שזה נקרא mitigation, זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו אפס פליטות. ב-2050 יש לנו אפס פליטות, וגם בתחום הנמלים והספנות, זה כמובן מצריך שילוב ידיים ושיתוף פעולה של כל העולם באמנות בינלאומיות, כי אנחנו לא אחראים בתור מדינת ישראל לנושא הספנות בכל העולם, אבל אנחנו מדברים גם על הנמלים שלנו שבאחריותנו. והדבר השני בנושא שינויי האקלים, זה נושא של איך אנחנו נערכים לכל מיני אירועי קיצון שיהיו בשינויי האקלים, וזה אדפטיישן, איך אנחנו מתאימים את עצמנו למצב של עליית פני הים, ובצורות וכו', ושיטפונות וכו',
כל אותם דברים קיצוניים, קטסטרופות שיכולות לקרות לנו. אז זה שני דברים אסטרטגיים שאנחנו צריכים לתת עליהם את הדעת. אנחנו צריכים להסמיך, כמובן, תאגידים מורשים נוספים, להכניס את ההסמכה של תאגיד מורשה בתחום הנמלים, אומר שהוא יהיה תחת רגולציה של רשות הספנות והנמלים, שמכפיף תחתיו את כל הרגולציות שצריך בנמלים, זה מסדר את התאגידים המורשים כמו שצריך, וזה מעלה אותם רמה. אנחנו מדברים על עידוד התחרות על ידי הפרטה, אנחנו מדברים על פיתוח נמלים לטווח הארוך, זאת אומרת, אנחנו חושבים שאנחנו מעצמה נמלית, ובאמת עכשיו אנחנו מעצמה נמלית, יש לנו 4 נמלים גדולים ועוד הרבה תאגידים מורשים, אנחנו פשוט, באמת יש לנו הרבה מאוד קיבולת עכשיו, ואל תסתכלו על עכשיו על כל האוניות שמחכות, כי זה משהו מאוד נקודתי, שאני מאמין שייפטר בעוד כמה חודשים, שנה, זאת אומרת, זה עניין של, זה ממש עניין זמני לדעתי, כל הנושא של התור בנמלים וזה היה צירוף מקרים, גם של הקורונה, גם של מה שקרה גלובלית, וגם על זה, זה שהנמלים התכוננו לא להרחבה, אלא לצמצום, אני מדבר על חברות הנמל, אז נוצרה לנו איזושהי בעיה, ואני מאמין שהיא תיפטר בטווח הבינוני והארוך. אבל חוץ מזה, צריך להסתכל על פיתוח הנמלים לטווח הארוך, זאת אומרת, יש גם תוכניות לפתח את הנמלים הרבה הרבה מעבר, כי אם יש לנו שיעור גידול כל כך גדול, אז תוך 20, 25 שנה, 30 שנה, אנחנו כבר נצטרך אולי נמלים חדשים. אז אנחנו עובדים על הנושא של פיתוח נמלים לטווח ארוך. מהצד היבשה, אנחנו חייבים לדאוג לפיתוח שטחי עורף ולוגיסטיקה, כדי שיהיה מקום לקלוט את כל המטען ולארגן אותו. דברים שקשורים לשרשרת הלוגיסטית, כל נושא של תוכנית אב למטענים, אנחנו עובדים עליו. זאת אומרת, אנחנו לא, זה לא רק הנמלים, זה גם אחרי זה המסעיות, הרכבת וכו', איך אנחנו רואים שיש לנו קיבולת ואנחנו מספיקה לנושא של הובלת המטענים בכלל. ודבר אחרון זה הנושא של השווקים החדשים ותחבורה אזורית. אנחנו עכשיו מסתכלים מעבר למדינת ישראל, יש לנו מדינות כמו איחוד האמירויות, בחריין, יש לנו את ירדן, יש לנו את מצרים. הדברים האלה אמנם נראים מאוד מאוד רחוקים מאיתנו, אבל יש שם פוטנציאל גם לתת שירות לכל האזור ולא רק, לא רק לישראל. ואנחנו, יש לנו עכשיו עודף קיבולת, ויכול להיות שאנחנו נוכל לנתב חלק מהקיבולת העודפת הזאת לשווקים, לשווקים החדשים. אז זהו. כן, בבקשה. אם אני אוכל לענות. כן. נכון, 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 אז השאלה שלך היא שאלה טובה, קודם כל זה לא הדבר היחיד שלא דיברתי עליו, אני לא דיברתי על הרבה מאוד דברים אחרים, אבל זה דבר חשוב. השאלה היא מה, איך אנחנו נערכים להון אנושי, לכל המחסור בהון אנושי בנמלים, הכשרה וכו'. עכשיו, השאלה שלך מצטרפת לשאלה הרבה יותר רחבה. יש לנו בעיה של הון אנושי בכלל בתחבורה ובכלל, זאת אומרת, לטווח ארוך יש בעיה של הון אנושי, מהנדסים ונתבים וקציני ים ומפקחים ונהגים, ונהגי מסעיות ונהגי אוטובוסים. זאת אומרת, יש בעיה של כוח אדם, בעיה כללית אסטרטגית, שאנחנו נצטרך לפתור אותה גם במשרד התחבורה, בכלל לכל משק התחבורה, וגם למדינה כולה. זאת אומרת, זה לא רק אצלנו, אבל כמובן שזה דבר אסטרטגי. לא, אנחנו מטפלים בזה, אנחנו מטפלים בזה, יחד, אנחנו כיחידת האסטרטגיה במשרד התחבורה, אנחנו נעבוד בשיתוף פעולה יחד עם היחידות השונות במשרד התחבורה, כמו רשות הספנות והנמלים, כמו יחידות אחרות שאנחנו עובדים איתם, וכן, השאלה היא טובה, כי זה משהו שאנחנו בהחלט, בתוכנית העבודה שלנו, בהחלט. מה זה?
בשיירה. כן, נכון. רכב אוטונומי זה אחד הפתרונות הטכנולוגיים, אבל הוא לא נכנס בקצב שחושבים שהוא ייכנס. אני חושב שיקח לו קצת זמן עד שהרכב האוטונומי ייכנס, הוא ייקח לו יותר זמן ממה שחושבים. לדעתי ייקח לו איזה עשור לפחות עד שהוא ייכנס. גם מסעיות, גם מסעיות, גם מסעיות. אבל זה נכון, זה נכון. זהו? זהו. אני אשאר לך הפסקת קפה. הוא נשאר להפסקת קפה. מה מספנות ישראל? למה עדיין יש מגבלה כאשר יש לנו הודים וסינים בקיבולות אדירות? אני לא יודע אם אני יכול לענות על הדבר כזה בפורום הזה. אני מתנצל. שאלות נוספות, אפשר לתפוס את עופר בהפסקת קפה.